אם היו חס ושלום נכנסים לשער 50 דתומה, שמשם אין יציאה. אבל מגלה לנו האור החיים הקדוש בפרשת השבוע, פרק ג' פסוק ח', הוא אומר מה שעם ישראל לא נכנסו לשער 50 של תומה בגלל שהם היו לפני מתן תורה, אבל אחרי מתן תורה ייכנסו לשער 50 דתומה, וזה אנחנו היום. עם ישראל נמצא בהידרדרות מאוד מאוד גדולה, ושאותו מידרדר, אותו יורד לכיוון מטה לתהום, אז סטייה קטנה של ההגה יכולה להציל אותו. במצב של הדור שלנו, שאנחנו בהידרדרות מאוד מאוד גדולה, בירידה מאוד מאוד גדולה, אדם יכול לעשות סטייה קטנה, קבלה קטנה, משהו קטן, וזה יציל אותו מבחינה רוחנית. בדור כמו שלנו, לא מבקשים ממך להיות הבבא סאלי, להיות הבבא מאיר, מבקשים ממך מה? משהו קטן. והמשהו קטן הזה יכול להציל אותך גם מהידרדרות רוחנית וממילא גם מהידרדרות גשמית. יש יהודי בבני ברק, קוראים לו הרב חיים רייזמן, ניצול שואה. הוא היה יהודי הונגרי, ובשואה הצבא ההונגרי בהתחלה הגרמנים היו יחד עם ההונגרים, רק אחר כך היה ביניהם, רק בשנת 44 הנאצים כבשו את הונגריה. אז אותו יהודי מספר שההונגרים, החיילים ההונגרים, היו שונאי ישראל גדולים, בדיוק כמו הנאצים. ובמלחמה אתה חושש מאוד משדה מוקשים, שמא יש איזה מוקש וחיילים ימותו. אז מה עושים? מחפשים בשר תותחים. לקחו יהודים והיו שולחים את היהודים קדימה. אם היהודי עבר בשלום, אין מוקשים. לא עבר בשלום, השם ירחם. וכך היהודים היו נופלים. וגם אותו לקחו, גם אותו החיילים ההונגרים לקחו, הקצין ההונגרי היה שולח אותו לבדוק אם יש מוקש או אין מוקש. אומר, מה הציל אותו? כל בוקר הוא היה קורא איגרת הרמב"ן. והרמב"ן הבטיח שכל מי שקורא את האיגרת הזו, כל אשר יבקש באותו יום יתקיים. מובטח לו שיתקיים. הוא אומר, היה קורא בבוקר את איגרת הרמב"ן, והיה מבקש, ריבונו של עולם, תגזור עליי חיים, שאני אחיה היום הזה. וככה הוא עבר את המלחמה בלי פגע. ולכן הוא נתן צוואה לילדים שלו, לנכדים שלו, ועכשיו לנינים שלו, שכולם חייבים לדעת איגרת הרמב"ן בעל פה. אני, שבחורים באים אליי, רוצים לעבור טסט. הרב, יש לנו טסט ביום ראשון, יום שני. איך עוברים את הטסט? אז אני אומר להם, בדוק ומנוסה, לכל מי שאמרתי, אפילו בטסט ראשון. אבל אני אומר להם, לקרוא בבוקר איגרת הרמב"ן, ולבקש לעבור את הטסט בהצלחה, ולשמור את העיניים עד הטסט. אחרי הטסט לא יהיה, לא ישמור. אחרי הטסט השם יעזור לו, כאילו סיבות אחרות, אבל לשמור את העיניים עד הטסט. בחורים בטסט ראשון עוברים. לא אחד ולא שניים ולא שלושה. ברוך השם, עשית את הדבר הזה וזה עוזר להם. היה איזה בחור שחזר לישיבה, אומר לו, נו עברת? אני רגיל שכולם אומרים לי, כן, תודה רבה כבוד הרב. אומר לי, לא עברתי. אמרתי, איך יכול להיות? אומר לי, היה טסטרית. אז איגרת הרמב"ן יש בו כוח מאוד מאוד גדול, כוח גדול של שמירה, של הגנה. הוא אומר, לכן הוא ציווה על כל הבנים, על כל הנכדים, לשמור, להקפיד, לדעת בעל פה איגרת הרמב"ן. זה לא משהו גדול, זה לא משהו גרנדיוזי, זה משהו קטן שאתה מקפיד ועושה אותו, אבל זה השמירה, זה ההגנה. הלילה, יום פטירתו של הרב הקדוש רב צבי אלימלך מדינו, זכותו תגן בעדנו. הוא היה, אמא שלו הייתה אחיינית של רבי אלימלך מליג'נסק. ולפני שהוא נולד, אמא שלו, רבי אלימלך, הרב רבי אלימלך, זכותו תגן בעדנו, אמר לה, תקראי לילד שיוולד לך על שמי. עכשיו אצל האשכנזים, לקרוא על שם אדם חי, זה אבון חמור. מה אתה מאחל לו שהוא ימות?
אז, אז היא לא רצתה לקרוא על שם הדוד החי, אז היא קראה לו צבי אלימלך. אמר לה, לא טוב עשית. ובגלל שהיא הוסיפה לו שם ולא קראה לו רק אלימלך, הוא אמר לו, יהיה רק חצי ממני, הוא לא יהיה שלם אלא רק חצי ממני. והבני יששכר, יש לו בני יששכר, יש לו איגרא דקלה, מגיד תעלומה, איגרא דפרקה, עשרות ספרים, והכל זה רק חצי מהרבי רבי אלימלך. היה גאון עולם, היה כותב חידושי תורה בשני ידיים, יד ימין חידוש תורה אחד וביד שמאל חידוש תורה אחר. והייתה אישה אחת שבאה לה... באה לבכות לאיזה רב, ואז הרב לא יודע אם היה לו עצבים בשבילה וזה, אז הוא ככה סימן, יאללה. הרב הוא לא פסיכולוג, תחפשי פרייר אחר. אז היא אמרה לה, אתה לא מתבייש? אני הלכתי לרב צבי אלימלך מדינוב, הוא אפילו היה כותב את מה שאני אומרת. למה? היה לו ראש כזה שהיה יכול להקשיב לבן אדם, לענות לו, ובאותו זמן גם לכתוב חידושי תורה ביד ימין וחידוש תורה אחר ביד שמאל. היה לו מוח משהו על טבעי. אז הוא היום בלילה יום פטירתו, מה? גם נפוליון היה ככה אומר נפוליון, גם כשעושה שלוש פעולות בבת אחת. אומרים שגבר לא יכול לעשות שתי פעולות בבת אחת. דוד, אתה יכול? חוץ מלנהוג ו... לספור כסף. כן. זה כן, על לנהוג אני לא מדבר. אבל בדרך כלל גבר מדבר בטלפון, צריך לשבת, להיות מרוכז. אישה מדברת בטלפון, עושה כלים, מבשלת, כביסה, גיוץ, בדרך כלל אישה כן יכולה לעשות שתי פעולות. ככה אומרים, שגבר לא יכול. ככה העולם אומר. בכל אופן, אז הרבי, רב צבי אלימלך מזדינוב, זכותו תגן בעדינו, שהלילה יום פטירתו. הלך פעם אחת עם השמה שלו לבקר איזה יהודי פשוט, עם הארץ, לא גאון גדול, לא צדיק גדול. הרב בא להתארח אצלו, ואז הרב שואל אותו, תגיד לי, איפה הסוכה שלך? סוכה אתה עושה, מקיים מצוות סוכה? אמר לו, כן. הוציא אותה החוצה ומראה לו בחצר, הנה כבוד הרב, פה אני בונה את הסוכה שלי. והרב והשמש רואים שמה, שמעל המקום שהוא בונה את הסוכה יש עץ. סוכה צריכה להיות תחת כיפת השמיים, מה זה העץ הזה? אז השמש התחיל לצחוק, זה סוכה הזה? אתה יודע, כשאתה הולך בתל אביב בחג סוכות, אז גם אנשים לא דתיים עושים סוכה, ואתה רואה את הסוכה שלהם, אתה מתחיל לגחך, זו סוכה שאינה ונדה ברוח. רצילי מלך מלילה אמר לו, אל תצחק. אמר לו, תראה, הייתה פעם אישה אחת שהיה לה מאוד מאוד קשה בגידול הילדים. הילדים לא עזרו לה, בעלה לא עזר לה, ולילה אחד הבעל עוד לא חזר מהעבודה, היא צריכה לשאוב מים, ללכת לבאר ולשאוב מים. אז היא ביקשה מאחד הילדים, מי יכול להועיל בטובו להביא מים מהבאר. הייתה שבועיים אחר לידה, אף ילד לא מוכן, כל אחד זורק על השני. אז היא אמרה, טוב, בסדר, אז אני אלך. הלכה, לא חזרה. הבעל חוזר אחר שעה, שעתיים, אומרים לו, אמא הלכה לבאר, לא חזרה. הוא הולך לבאר, מחפש אותה, לא מוצא אותה. ואז לפני 150-200 שנה היה מושג כזה, שהשדים החיצוניים היו חוטפים אנשים. אז אמרו שכנראה אחד החיצונים חטף אותה. עברו 40 שנה. אותו תינוק שהיה בן שבועיים נהיה בן 40, נהיה סוחר בדים גדול. הוא הגיע לאיזו אכסניה ברוסיה של גוי, כך היום רביעי, חמישי, ובאכסניה ערב שבת הוא עושה קידוש באכסניה. הוא סיים לעשות את הקידוש, ירדה אישה מבוגרת, אישה זקנה מהקומה שנייה. אמר לו, למה עשית קידוש? ליל שבת היום? אמר לה, כן. לקרש שני נרות, ברכה אשר קידישה ממצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת, והדליקה נרות שבת. אומר לה, גויה, איך מדליקה נרות? אומרת לו, לא, אני יהודיה. לפני 40 שנה, הילדים שלי היו ילדים קשים, בעלי היה אדם קשה, בא איזה גוי אחד שכנע אותי, אני אבריח אותך לרוסיה, נתחתן, תהי מאושרת. התחתנה עם גוי, עברה לרוסיה, עכשיו הבן שלה הגיע לאותה אכסניה, נפגשו. ב-
באותו לילה הלכה לישון, לא קמה בבוקר. הבן שלה הביא אותה לקבר ישראל. אמר בני ישכר, איזו מצווה עמדה לה שהיא זכתה להיקבר בקבר ישראל, שלפני פטירתה יגלו שיהודיה והיא תבוא לקבר ישראל. מה המצווה שעמדה לה? נרות שבת. ומתי הדליק את נרות שבת? בשבת. איך יכול להיות? אומר בני ישכר, מכאן אני רואה שהקדוש ברוך הוא לא מסתכל על המצווה. על מה הוא מסתכל? על הלב של הבן אדם בשעת הדלקת המצווה. וזה מה שגמרא ביבמות דף קוף ג' אומרת, גדולה עבירה לשמה ממצווה שלא לשמה. לפעמים בן אדם יעשה עבירה, אבל כאילו שעשה את זה לשם שמיים, כמו יעל אשת חבר הקני, ובשמיים זה יעשה רעש גדול. אמר בני ישכר, אתה צוחק על הסוכה שלו שיש ענפים מעל הסוכה? אתה לא יכול לדעת מה הסוכה הזאת עושה בשמיים. והוא כותב בספרו בני ישכר, יש לנו ארבע מילואים לשם הוויה. המילוי הראשון, יוד קי וו קי, במילוי יודין, יוד וו דלת, אי יוד, וו יוד וו, אי יוד, בגימטריה, שם אב, אב 72. המילוי השני, היותר נמוך, זה מילוי סג, יוד וו דלת, אי יוד, וו א' וו, אי יוד. מתחתיו, שם מה? מילוי אלפין, יוד וו דלת, אי א', וו א' וו, אי א'. מתחתיו, שם בן, יוד וו דלת, זה נקרא במילוי אין, יוד וו דלת, אי אי, וו וו, אי אי. אז יש לנו שם אב, 72, שם סג, 63, 72 ועוד 63, 135, בגימטריה מצא, כן? 135, ועוד 45, שם מה? 180, ועוד שם בן 52, 232, רלב, ריש למד בית, ראשי תיבות, רחמנה ליבה באה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? את הלב. לפעמים המעשה לא מושלם, אבל כיוון שהלב היה מושלם, הכוונה הייתה מושלמת, זה עושה רעש גדול בשמיים. לכן בא בני ישכר, ודיברנו על זה פה בחנוכה, ואמרנו שהוא אומר בספרו, בני ישכר, מאמרי חודש כסלב, מאמר ב' עוד חף א', מביא את הזוהר הקדוש פרשת חיי שרה, דף קוף למד א' עמוד ב', שהזוהר אומר שיש אנשים שאינם ראויים לקום בתחיית המתים. אין להם מספיק מצוות וזכויות לקום בתחיית המתים. אבל אם תהיה להם זכות אחת, עבורה הם יקומו בתחיית המתים. הזוהר לא אומר איזה זכות זאת תהיה. בא בני ישכר ואומר, ונראה לי שכוונת הזוהר הקדוש למי שמדליק נר חנוכה. אין לו זכויות. מצד עצמו הוא לא ראוי לקום בתחיית המתים. לא למד תורה, לא קיים מצוות. הדליק נר חנוכה, אומר הבני ישכר, הוא יקום בתחיית המתים. הוא אומר, נר חנוכה זה אור הגנוז, אז מגיע לו לראות את האור הגנוז, ואור הגנוז יהיה רק אחר תחיית המתים. ועכשיו בא הבני ישכר וכותב על ימי השובבים, הימים הקדושים והנעלים שעכשיו נכנסנו אליהם. אומר הבני ישכר, האבון החמור הזה, בשביל לתקן אותו צריך תשובה עילה, תשובה מאוד מאוד גבוהה. אבל הבני ישכר, אם שמתם לב בשיטה שלו, זה שפעולה קטנה בקטנה, אבל עם לב עושה הרבה בשמיים. אומר הבני ישכר, מי שעושה, פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט, מי שעושה תשובה כאן למטה, חרטה על העבר, קבלה על העתיד, אבל עם לב שלם, הוא לא יכול לעשות תשובה אלא הקדוש ברוך הוא יעשה עבורו תשובה הילה ויגיע לתיקון הגמור, גם ללא תעניות וסיגופים. ובפרט בפרט בדור שלנו, כותב בשו"ת תשובות והנהגות, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אומר הרב שלו מוישה שטרנבורג שליטה, שו"ת תשובות והנהגות בחלק ד',
סימן קוף ממחת, הוא כותב שבדור שלנו, כיוון שנתרבו התאומה והתאווה והכפירה, והניסיונות בחיים הם רבים מאוד, שמפרים לאדם בדרך התורה, הוא אומר, לכן לא צריך היום את תיקוני התשובה שתיקנו רבותינו בדורות הקודמים, ואין להחמיר על השבים. תעשה פעולה קטנה של תשובה כאן בימינו אנו, אתה לא צריך לעשות את כל הפעולות שהיו צריכים לעשות בדורות הקודמים. כיוון שהתרבה התאומה, כתף נראה דברי הארי בזה, שהתרבה התאומה, אז פעולה קטנה של קדושה, יש לה משמעות מאוד מאוד גבוהה בשמיים. אז כיוון שהלילה יום פטירתו של צבי אלימלך מדינוב, ביום פטירתו, אז פוסקים הלכה כמותו. אז הלילה הזה, היום הזה, י"ח טבת, פוסקים הלכה כמותו, שפעולה קטנה שהאדם עושה כאן למטה, זה פועל דבר גדול בשמיים. אז כולנו נקבל על עצמנו עכשיו את מצוות התשובה. הרינו מתחרטים חרטה גמורה על כל מה שנכשלנו, על כל העבירות שעשינו. מקבלים על עצמנו מעתה ועד עולם שלא נחטא עוד. עכשיו בזה שקיבלנו על עצמנו קבלה לעתיד, חרטה לעבר, עשינו מצוות תשובה. לא צריך יותר מזה. והמעט הזה, הקדוש ברוך הוא מוריד עלינו עכשיו תשובה הילאה מן השמיים. ברגע זה כל אחד ואחד מאיתנו נקרא צדיק גמור. התכפרו לנו כל עוונותינו. אין יותר. מעכשיו אתה מתחיל דף חדש. למה הימים הללו מסוגלים לתיקון, ואומר הבני ישכר שפעולה קטנה של פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט, מועיל, שיוריד לך הקדוש ברוך הוא מלמעלה שפע מאוד מאוד גדול, אז עכשיו פוסקים בשמיים כמותו, זכינו עכשיו ברגע זה להגיע לתשובה הילאה, להשפעות מאוד מאוד גדולות של ימי השובבים. היה אברך ברמת אלחנן, שהוא קיבל על עצמו קבלה שהוא התחתן, שהוא הלוואות לא לוקח. בשום פנים ואופן לא להיכנס לחובות. רבי נחמן מברסלב כותב שאדם בשום פנים ואופן לא ייכנס לחובות. אתה רוצה לקנות רכב? אל תיקח הלוואה. תאסוף כסף? יש לך? תקנה רכב. אבל לא לעשות, לא לקחת הלוואות. אז אותו אברך אמר לאשתו בחתונה, אני מקבל על עצמי קבלה, לא רוצה גמחים, לא רוצה הלוואות, יש, קונים, אין, לא קונים. אותו אדם, הוא מספר, אחרי שנים שהוא מצליח לעמוד על הקבלה הזאת, יום שישי אחד, אשתו אומרת לו בבוקר, אין לנו מה לקנות לשבת, אין ברירה, תדפוק אצל אחד השכנים, תלווה מהם כסף, ונקנה אוכל לשבת, אין אוכל לשבת. הוא אומר לה, אבל אני קיבלתי קבלה. הוא אומר לה, עם הקבלה הזאת אתה תישאר רעב. הוא יצא החוצה לרחוב, אמר, ריבונו של עולם, אתה יודע שאני את הקבלה הזאת קיבלתי לשם שמיים. עוצר רכב לידו. מי זה הרכב? המנהל כולל שלו. אומר לו, תראה, אני, יש לי יום הולדת היום. ואני מחפש אברך מהכולל לתת לו מתנה. שיהיה לי הצלחה ביום ההולדת. הוציא 100 דולר נתן לו. הוא אומר מקרה אחר היה להם, היו צריכים לנסוע לשבת, אין להם כסף מזומן לנסוע לשבת. אשתו אומרת לו, נו אז אתה במשכנים 50 שקל, מה קרה? 50 שקל. הוא אומר לה, לא, קבלה זו קבלה. היא אומרת לו, אז לא נוסעים לשבת, אין מה לעשות. היא מוציאה את החצאית מהארון, אין שום הסבר לזה, נופל שטר של 50 שקל. נסו לשבת. הוא אומר, קיבלתי קבלה לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא עזר לי. הגמרא בביצה דף ט"ו עמוד ב' אומרת, לבוא עליי ואני פורע. זאת אומרת שמותר לאדם להלוות כסף לכבוד שבת קודש. מצד שני הגמרא בשבת דף קי"ב אומרת, עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות. איך זה הולך יחד? זה לא סותר. הרב הראשון דוד אמר, לשבתך, לבטן שלך. מי אתה אומר? מי אמר את זה? הרב הראשון דוד. אז אתה יודע מי המקור של זה? המקור של זה זה אביר יעקב, רבי יעקב אבוחצירא זכותו תגן בעדנו, שיום שישי
יום פטירתו. אז הוא אומר רעיון כזה, הוא אומר, שימו לב מה חז"ל אומרים, לבוא עליי ואני פורע. אם אתה, שאתה קונה לכבוד שבת קודש, אתה עושה את זה לשם שמיים, לכבודו יתברך, אז הקדוש ברוך הוא פורע עליך. אבל אם זה עשה שבתך, אם זה השבת שלך, בשביל הבטן שלך, בשביל התאוות שלך, אז הקדוש ברוך הוא לא מחזיר. אתה רואה בן אדם נכנס לחנות פיצוחים, חצי קילו פיצוחים, וכל מלכי ישראל משאיר לך סימנים שהוא עבר שם. זה, אני לא חושב שזה אדם שעושה לשם שמיים. קשה לי להאמין שזה לשם שמיים, שאדם הולך ברחוב ככה ומפצח. אז זה עשה שבתך חולת, זה הקדוש ברוך הוא לא מחזיר. אבל אם אדם באמת משהו נהנה, הוא אוכל בשר, הבשר, אתה לא אוכל את זה באמצע השבוע, למה אתה אוכל בשבת? בגלל שאתה עושה את זה לשם שמיים, כי הקדוש ברוך הוא ציווה, לשם שמיים, אז הקדוש ברוך הוא מחזיר. רבי חיים אבולעפיה, זכותו תגן בעדנו, היה, אשתו הייתה מבשלת ביום שישי, ואת האוכל שהייתה מבשלת לשבת, היה אוכל כל השבוע, עד סוף השבוע. למה? לזכות לאכול מאוכל של שבת קודש. דוד של אשתי, הוא היה הרב מחלוף עידן, הוא היה בדבריה, ככה זה, אז הוא סיפר לי ש... מה? דבריה אורגינל, מה שנקרא, כן. אז הוא סיפר לי שבדבריה עד היום לא אומרים תחנון שיש ברית בעיר. כן, שכונה, בשכונת אחווה, בשיקון א', לא אומרים. ומי תיקן את זה? רבי חיים אבולעפיה. שהוא הגיע לדבר, תיקן את זה. ולמה הוא תיקן את זה? הוא אמר, איך אתם אומרים תחנון שיש ברית? אני רואה את אליהו הנביא רוקד מבית כנסת לבית כנסת, ואתם אומרים תחנון? והוא תיקן בדבריה שלא יגידו תחנון שיש ברית בעיר. ועד היום בשיקון א' שכונת אחווה מסחור, לא נוהגים ככה, שלא אומרים את החנון שיש, שיש ברית. ככה אמר לי המחלוף. את מי שאלת? שאלת אותי זה, כן. כן. גם זה רב אוירבך לא היום אומרים. רב אוירבך של דבריה. כן. אז הכותב המערכו רבי חיים ויטל, זכותו תגן בעדנו, בשער גלגולי הקדמה למתחת, שמה הוא כותב שהארי הקדוש גילה לו שהוא עכשיו הגיע פעם רביעית. אומר לו, בפעם הראשונה אתה היית מגיד משנה על הרמב״ם, בפעם השנייה היית רבי יהושע סיריאנו, בפעם השלישית אתה, הוא היה בחור בן 14 שנפטר בגיל 14. אומר לו, ועכשיו רבי חיים ויטל, באת בפעם הרביעית. הוא אומר לו, ולמה באת לעולם? כי מה שאתה בגלגולים הקודמים זלזלת בזוהר הקדוש, אז עכשיו באת לתקן את העניין של הקבלה. ואז רבי חיים ויטל מספר מה הארי קודם אמר לו, בין היתר הוא כותב שמה שהוא שאל את הארי הקדוש, איך אתה אומר לי שאני נפשי מעולה, שאני פועל גדולות ונצורות שם בשמיים? הרי אם אני הייתי בזמן התנאים והמוראים לא הייתי נחשב לכלום. מה אומר לארי הקדוש? אצל הקדוש ברוך הוא הכל יחסי. הקדוש ברוך הוא מסתכל על הדור שלנו, אומר לארי הקדוש, כמו שבדור שלנו הקליפה התומה גדלה בעולם, ממילא כל מעשה קטן של קדושה פועל יותר ממה שעשו התנאים והמוראים שם בשם, בדורות שלהם. והדור הארי, אז מה בדור שלנו? אז אנחנו עכשיו שנמצאים פה עכשיו בשיעור תורה, מה זה עושה בשמיים? איזה פעולה זה עושה בשמיים? בדור שלנו, אם בדור הארי לפני 450 שנה על אחת כמה וכמה בדור שלנו. אז אם תיקחו לדוגמה לפני 40 שנה, כן, הטלוויזיה הייתה שחור לבן, היית רוצה לראות משהו, היית חייב להיות בבית בשביל לראות. אם לא היית בבית, פספסת. צריך להקליט. היום יש לך את הכל, רק תלחץ, רק תראה.
ואדם יכול מהבוקר עד הערב להיות מול המסך ולא ישתעמם. ובכל זאת בן אדם בא ללמוד תורה, בכל זאת בן אדם מגיע לסיור תורה, מה זה עושה בשמיים? רק בשביל זה מגיע לו שיהיה עשיר הוא וזרעו וזרע זרעו עד עולם. נכון? מה, בטר על כל הזה ובא לשמוע סיור תורה ובא ללמוד את התורה הקדושה. אומר, יש ספר תחלת מרדכי, זה רבי שלום שבדרון, סבא של רבי שלום שבדרון שאנחנו הכרנו, על התורה. הוא היה רב בברג'אן. אז בהקדמה לספר הבן שלו מספר שאבא שלו היה חולה, ושאבא שלו היה חולה נשמתו עלתה לשמיים והוא גזרו עליו למות. כל זה הוא רואה שהוא היה חולה, ופתאום הגיע בן אדם שאחר כך זה התברר לו שזה היה רבי יצחק אייזיק מזידיצ'וב, ואמר, למה גזרתם עליו למות? הוא לומד תורה. אמרו, זה נקרא תורה, התורה שלו? זה לא נקרא תורה, הוא לא לומד תורה לשם שמיים. אמר להם, אתם לא מתביישים? בדור שלנו מי שלומד תורה, גם אם לא לשם שמיים, התורה שלו חשובה. אמרו לו, אתה צודק? באותו רגע הוא התעורר בעברי. בדור שלנו, גם אם בן אדם הולך ללמוד תורה בשביל לקבל כסף, גם אם בן אדם הולך ללמוד תורה בשביל כבוד, היום להיות, יש איזה עיתונאי, קוראים לו מרדכי הלפרין, פעם ראשונה שמעתי את השם שלו השבוע שעבר, הבן אדם נסע ברכבת מירושלים לתל אביב, עבר שם איזה שמאלני, התפרץ עליו, קילל אותו, השם ירחם, כמעט תירים עליו ידיים. למה? כי הוא שומר תורה ומצוות. בדור שלומדי התורה משמיצים אותם, ששומרי תורה ומצוות בכל כלי תקשורת מדברים נגדם, ואתה שומר תורה ומצוות ואתה לומד תורה, אתה יודע מה זה עושה בשמיים? איזה רס זה עושה בשמיים? אומר משה פיינשטיין עליו השלום, כתוב הוא משה ואהרון, הוא אהרון ומשה. אומר רסי בפרשת וירא שבת הבאה, מלמד ששקולים היו, שניהם שווים. הוא שואל רבי משה פיינשטיין, אחי, משה רבנו ואהרון שווים? משה היה איש האלוקים, הנשמה שלו לא רצתה לעזוב את הגוף, הוא שקול לאהרון? היה פי כמה פי כמה משה היה פי כמה פי כמה מאשר אהרון, איך אתה אומר שהם היו שקולים? הוא אומר רבי משה פיינשטיין יסוד, הוא אומר אהרון עשה את המקסימום שהוא יכול לעשות ומשה עשה את המקסימום שהוא יכול לעשות. ממילא בקו הגמר שניהם שווים. אם אתה תעשה את המקסימום שאתה יכול לעשות, מה אומר הרמב״ם בהלכות תשובה? שכל אחד ואחד מאיתנו יכול להיות כמו מי? כמו משה רבנו. שואלים כולם, אבל לא קם נביא כמשה, איך אתה אומר כמו משה רבנו? עשית את המקסימום שלך? אתה משה רבנו. אהרון הכהן עשה את המקסימום שלו, הוא משה רבנו. זה שקולים, זה כנגד זה. לא הכוונה שעכשיו ברמה הרוחנית משה ואהרון שווים. עשיתי את המקסימום שלי, מקומי כמו משה רבנו. זה מול זה. אומר החידה בספרו חומת הנחל שיר השירים. כתוב הפסוק, רושך עלייך ככרמל. מה זה הכרמל? מה היה בכרמל? אליהו הנביא. אליהו הנביא קידש את השם וכולם צעקו השם הוא האלוקים. אומר החידה, דלת רושך, האדם הדל והרש שלנו ככרמל, הוא כמו אליהו הנביא. שאנחנו עכשיו באנו לשיעור תורה בשמיים, זה עושה רש כמו אליהו הנביא בהר הכרמל. ימינים את המעלה שלנו? אנחנו שווים לאליהו הנביא בהר הכרמל. איזה קידוש השם הוא עשה? איך כולם צעקו השם הוא האלוקים? דלת רושך, אלה הדלים, הראשים, הם ככרמל. הם שמים לאליהו הנביא בכרמל. זה המעלה של הדור שלנו. בדור הכי נמוך, אומר רבי אהרון מקרלין, זכותו תגן בעדנו בספרו בית אהרון. הוא אומר, אהובי אחי תאמינו לי, והוא מלא בכל הספרים, מה שהיו צריכים הצדיקים הראשונים
להשיג בכמה ימים וחודשים, אנחנו יכולים עכשיו לתקן בשעה אחת. למה? כי עכשיו העולם יותר בשפלות. עקבתא דמשיחא זה העקב, זה הרגל. זה הטומאה הכי נמוכה. אמרתי לאשתי, בשבת פרשת ויגש, חזרתי הביתה אחרי התפילה, אחרי קריאת התורה, אמרתי לאשתי, רש"י אומר שהם שמו את המסעות על החמור, השבטים, אז רש"י אומר, מלמד שחזקים בעלי זרוע היו, שהצליחו להרים. אמרתי לאשתי, לפני, מתי היה הסיפור של השבטים? לפני כמה שנים? בערך 3,600 שנה. כי מתן תורה היה לפני 3,300 שנה, 3,600 שנה בערך, בסדר? רש"י מתי היה? 910 שנים, 920 שנה. זאת אומרת, עבר, כמה שנים עבר מהשבטים לרש"י? 2,700 שנה. וכמו שבזמן השבטים היו נושאים מסעות על החמור, גם בזמן רש"י היו נושאים מסעות על החמור. שום דבר לא השתנה ב-2,000 שנה האלה. גם לפני 50 שנה. יפה, לפני 100 שנה, לפני 200 שנה. פתאום, אני קורא בספר, היה רב פה בירושלים לפני 70 שנה, יש עליו רחוב, רבי דוד בהרן. אז כתוב שהמטוס הראשון שעבר מעל שמי ארץ ישראל היה מטוס אנגלי. ואז כולם היו בהלם, רואים מטוס עובר. אז הם התחילו לקרוא מה כתוב באנגלית על המטוס. אז הוא אמר להם, אסור לכם לקרוא, זה שטרי אדיוטות, אסור לקרוא על כתב מתחת לצורה. בשבת זה היה. אז זאת אומרת, המטוס הראשון שעבר מעל שמי ארץ ישראל היה לפני כמה שנים? 80 שנה, זהו. זאת אומרת, שימו לב מה קרה במאה השנים האחרונות. איזה תהפוכות. רק לפני 20 שנה, אולי יותר, 25 שנה, 27 שנים, אבא שלי קנה את הפלאפון, מנגו קראו לו. הגדול הזה. מוטורולה. מוטורולה זה היה, כן, כזה גודל. כן. ופתאום היום, כל ילד בן 7, יש לו את כל העולם על כף היד. אנחנו לא יכולים להבין. אבל יש חוק בפיזיקה שאומר, שאתה זורק אבן, ככל שהאבן מתקרבת לרצפה, מתגלגלת מהר יותר. ככל שאנחנו מתקרבים לסוף, הקדמה והמהירות היא פי כמה, פי כמה, פי כמה. לעד עוד אפשר יהיה להתקדם בעוד 10 שנים? מה יהיה עוד 20 שנה? מה יהיה עם הילדים שלנו? אבל מה? קדוש ברוך הוא בא ואומר, הורדתי כזאת טומאה לעולם ברגעים האחרונים, לפני ביאת המשיח, כדי שמה? כי כל מעשה קטן שקדושה שאתה תעשה, זה יעשה רעש גדול בשמיים. החפץ חיים. בא אליו יהודי, אמר לו, כבוד הרב, אני צריך ברכה לפרנסה. אמר לו, אתה צריך ברכה לפרנסה? יש לך מאפייה ענקית, עוגות ועוגיות, כל מיני סוגי רוגלח, בורקס. אומר לו הרב, אני מוכר בורקסים. בא אליי בן אדם, הרב, זה לא קריספי מדי. נכון הרב טהרני? לא קרנץ', כן. ורוגלח קצת יבש, צריך כבר לחלק אותו בחינם. אני אופה, חצי אני זורק. זורך אותי לפרנסה. היה הקומוניזם, פרצה מלחמת עולם הראשונה. החפץ חיים פוגש אותו. נו, מה קורה? אומר לו, הרב, שפע גדול יש. אומר לו, איך יכול להיות? מלחמה. אומר לו, כולם עכשיו קונים, קונים, קונים. מה שיש? העיקר לקנות, למה? אין סחורה. אמר החפץ חיים, אותו דבר זה ברוחניות. כמה אנשים שמתפללים לבורא עולם? כמה אנשים יש שמתפללים? כמה יש אנשים שלומדים תורה? ואתה לומד תורה ואתה מתפלל, הקדוש ברוך הוא חוטף את זה, מנשק את זה. אבל איזה תפילה זה הייתה, ריבונו של עולם, ככה חטפתי את תפילת ערבית. אבל בורא עולם אומר, כמה יהודים התפללו ערבית? הוא לוקח את זה ומנשק את התפילה הזאת. איזה מתוק התפילה שלך. אומר החפץ חיים משל, היה פעם
אחד, המושל ביקש מהכפרי, תביא לי כוס תה. אז הוא הביא לו. והכוס תה היה, המים היו מלוכלכים. אמר לו, מה זה צריך להיות? אתה צריך לסנן את המים לפני שאתה מביא לי. אבל פעם אחת פרצה שריפה. זה אומר לו, מהר, תביא מים לחבות את השריפה. התחיל לסנן את המים. הוא אומר לו, שיש שריפה, כל מים מועילים. עכשיו אנחנו במצב של שריפה. אין הרבה תורה בעולם, אין הרבה תפילה בעולם, אין הרבה קדושה בעולם. מול גודל התרומה שיש. ברוך השם, יש הרבה בחורי ישיבות, הרבה אברכים. אבל מול גודל התרומה שיש בעולם, כל דבר קטן שאתה עושה, זה עושה רעש גדול בשמיים. אומר הרב דסלר, בספרו המכתב לאליהו חלק ד' עמוד 309, הוא אומר, לכאורה, מה הקדוש ברוך הוא מעכב את הגלות? הרי עם ישראל יורד, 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 ירידת הדורות כזאת. בסוף ריבונו של עולם, לא יהיה לך את מי לגאול. למה אתה מחכה? אומר הרב דסלר, הוא אומר שככל שהדורות מתקטנים והסביבה מתרחקת יותר מהתורה, אז כל פעולה קטנה שאתה עושה, זה עושה רעש הרבה יותר גדול בשמיים. ומזה הקדוש ברוך הוא נהנה. אז הוא מעדיף את ירידת הדורות. הוא נהנה מירידת הדורות. שהדורות יורדים מצד אחד, ומצד שני יש לך את הצדיקים שנשארים, שהפעולות הקטנות שלהם פועלות הרבה הרבה יותר בשמיים. אומר הרמב״ם בפרק ג' מלכות תשובה, הוא אומר, כל אחד צריך לעשות משקל, אבונות מול זכויות. אם יש מחצה, אם יש רוב זכויות, אז מה הוא? רוב אבונות? שם ירחם רשע. אומר הרמב״ם, אבל אל תחשוב, זה 10 מצוות מול 8 אבונות. זה לא הולך ככה. אומר, יש אבון ששקול כ-100 מצוות, ויש מצווה ששקולה כ-100 אבונות. אנחנו לא, זה רק אל דעות יודע. בדור כמו שלנו, שחס וחלילה, חס ושלום, אדם נכשל בשמירת העיניים. בדורות קודמים, הפגם הזה היה עושה בשמיים רעש מאוד מאוד גדול. אבל בדור כמו שלנו, כמה שוודאי וודאי אדם צריך לשמור על העיניים, אבל אם חס וחלילה חס שלום נכשל, ידע שיכול לעשות תשובה. וגם על הריות האסורות והחמורות ביותר בימינו, יכול לתקן ולעשות תשובה עליהם. למה? כי בימינו, כשכל כך פרוץ, כל דבר קטן, כל פלאפון שקונים, אפשר לראות את כל התועבות שבעולם, ודאי וודאי שאפשר לעשות תשובה גם על העוונות, על הדברים החמורים ביותר. וכל מצווה שאדם עושה, זה פועל הרבה יותר. לכן כותב ישעיה פרק סמכבב פסוק חף. הוא כותב שם על הפסוק, והביאו את כל אחיכם מכל הגויים מנחה להשם. מסביר חתם סופר פרשת הזריע מה זה, והביאו את כל אחיכם מכל הגויים מנחה להשם. הוא אומר, אוטוטו משיח צדקנו מגיע. אנחנו נמצאים בשנה של המשיח, למה מוצאי שביעית בן דוד בא. מה זה מוצאי שביעית? כל השנה הזאת זה מוצאי שביעית. חס ושלום. אז אנחנו בשנה מסוגלת מאוד מאוד לביאת המשיח. יזכה אותנו בורא עולם, יראו עינינו וישמח ליבנו. יבוא משיח צדקנו. יש כאלה יהודים שהם אפילו לא יודעים שהם יהודים. יש להורים שלי שכנה רוסיה, עלתה בשנות ה-90, נשואה ליהודי, גדלה ברוסיה כגויה לכל דבר. היו חוגגים את החגים של הנוצרים השם ירחם. אפילו לא ידע שהיא יהודיה, עד שהם גילו שהיא יהודיה. היום ברוך השם, שומרי תורה ומצוות. אבל חגגו את הכל, אפילו לא ידעו שהם יהודים. אתם יודעים כמה יהודים בעולם לא יודעים שהם יהודים? יש פה ערבים זוכים עלינו אבנים, הם יהודים. ויכול להיות שהם יהודים. לא יכול להיות, יש הרבה. אז כשאומר החתם סופר, כשיבוא המשיח, יתגלה מלכותו יתברך בעולם, וכל העולם ידע שעם ישראל הוא עם הנבחר,
ואז ירצו הגויים להתחנף ליהודים, להתחנף למשיח. מה הם יעשו? ירצו להביא מנחה, להביא מתנה למשיח. מה יביאו מתנה למשיח? אומר הפסוק בישעיה, והביאו את כל אחיכם מכל הגויים מנחה להשם. הם יקחו את אותם יהודים מתבוללים ואותם יביאו מנחה להשם. מה הוא יעשה עם ה... איזה מנחה זאת? זה מנחה? יהודי מתבולל שאפילו לא ידע שהוא יהודי. אבל שהיהודי הרחוק הזה, איך אמר הבני ישכר, הדליק נרות חנוכה, עשה פעולה קטנה של נרות חנוכה, בשמיים זה עשה רעש מאוד מאוד גדול, בשמיים זה הריד עולמות. זה מתנה למלך המשיח. דווקא בדור הנמוך שלנו יש תיקון לכל הנמוכים, לכל הקטנים, ולכן יהיה לבלתי יידח ממנו נידח. שגם האנשים האלה שעושים פעולות קטנות, אבל בשמיים זה רעש מאוד מאוד גדול. אומר רבי אלחנן וסרמן, השם ייקום דמו, כשהחפץ חיים נפטר, אז הוא הספיד אותו. ואז בהספד, הוא אמר, מה הסוד של החפץ חיים? איך החפץ חיים הגיע לכל הגדלות שלו? מאיפה הגיע החפץ חיים לכל הגדלות שלו? אז הוא אמר, החפץ חיים היה ילד בן 4. ויום אחד הם הלכו כמה ילדים שובבים וראו אישה מוכרת תפוחים בבסטה, מוכרת בשוק תפוחים, והיא צועקת תפוחים, תפוחים. ואז הם החליטו להתעלל בה, ומה הם עשו? הם עברו, נתנו ביתה, כל התפוחים נפלו. והם רצו, תפסו את התפוחים וברחו. כל אחד גנב 3-4 תפוחים, כולם מרוצים, שמחים, חזרו הביתה. כשהחפץ חיים גדל, הוא למד בתורה, כתוב לא תגזול, אסור לגנוב. אז הוא בא להורים שלו, ביקש כסף, אני גנבתי 4 תפוחים, כמה זה עולה? והוא הלך והחזיר לאותה אישה. אומר רבי אלחנן וסרמן, גם החברים שלו למדו בכיתה שאסור לגזול. אבל מה? המשיכו הלאה. החפץ חיים, כל מה שהוא למד, הוא מיד הלך ויישם את זה, הוא מיד הלך ועשה את זה, ולכן הוא נהיה החפץ חיים. אותו דבר, אנחנו עכשיו שמענו יסוד מאוד מאוד גדול, שכל פעולה קטנה שאנחנו עושים בשמיים, מה זה עושה? רעש מאוד מאוד גדול. אוקיי, רעיון יפה, תודה רבה, ממשיכים הלאה. לא, תלמד להיות כמו החפץ חיים. מה לעשות? ליישם את זה. אומר הספר חסידים, סימן תף תף קוף ממי, אנחנו היום לא ברמה הלימודית של הדורות הקודמים. למשל, החפץ חיים מספר שבדור שלו היה בחור בן 15 שעזב שידוך. אז הוא הלך לאבא של הבחורה, מה קרה? למה ביטלת את השידוך? הוא אומר לו, תראה, אני ביררתי, רציתי בחור טוב. אז אמרו לי עליו. ואז הוא אמר לי שהוא סיים את השס בגיל 15. לא, מה זה לסיים את השס בגיל 15? זה לא משהו. אם אני חשבתי שהוא סיים את השס בגיל 14. אבל עכשיו שמעתי שסיים בגיל 15 הוא לא משהו, ביטלתי את השידוך. זאת אומרת, בדור של החפץ חיים, מי שסיים את השס בגיל 15, מה הוא היה? כבר לא, הוא לא אילוי. בגיל 14 זה מעלה. היום בימינו בגיל 15, אם יסיים סדר מועד, כבר הוא אילוי. אומר הספר חסידים, אינה דומה הרמה הלימודית שלנו לרמה הלימודית של הדורות הקודמים. מה, אנחנו יכולים להשוות את עצמנו לרשב"א? יכולים להשוות את עצמנו לריטב"א? רק בואו נסתכל על הדור הקודם, מרן הרב עובדיה. אנחנו יכולים להשוות את עצמנו? בכל אופן, אומר הספר חסידים, אתה תשב ותלמד, ואף על פי שאין לבך חריף כמותם, כי אחד המרבה ואחד הממית, ובלבד שכוון ליבו לשמיים, ואתה ברמה של אותם אנשים, אומר הספר חסידים, מבחינת שכר אתה תקבל שכר כמו הרשב"א. זה מה שאמרנו, כמו משה רבנו. איך יכול להיות? כי אתה עשית את המקסימום. אז החידה יש לו ביור ניצוצי אורות על ספר חסידים, ושם הוא כותב שם את הסיפור שסיפרנו רבי חיים ויטל והארי הקדוש.
למה? פעולה קטנה שאתה עושה כאן בשמיים, בדור הזה, זה נחשב יותר מהרשב"א והריטב"א. ולכן, אנחנו דווקא עקב, אנחנו דווקא עקבתא דמשיחא. כי הפעולות הקטנות שלנו עושות רעש גדול בשמיים. היה רב אחד בדור הקודם, שהוא היה מחמיר שלא לדפוק על הדלת בשבת. שיטת הביור הגרא בסימן שין מם, שמי שדופק על הדלת בשבת עובר משום איסור השמעת קול. למשל, יש דלתות שיש את ה... איך קוראים לדבר הזה? הידית הזאת, כן, יש לזה שם. לא, אני מכיר מישהו שיש לו, כן, טיק טיק. מה זה, יש בתים בתל אביב? כן, לשכנים של ההורים שלי יש להם את זה, כן. כן, אז זה ודאי לשיטת הרמה אסור לדפוק בזה בשבת משום השמעת קול. אז שיטת הגאון מווילנה שגם עם היד אסור לדפוק, לדפוק בדלת בשבת לפי הגאון מווילנה אסור משום השמעת קול. איסור מה? איסור השמעת קול בשבת זה איסור דרבנן או דאורייתא? דרבנן. היה הרב, מה? איך? אז לא ייכנס בהפתעה, יפתח, יגיד שבת שלום. יפתח ויגיד שבת שלום. אז יגיד שבת שלום. או שתעשה עם הרגליים ככה, ירעש עם הרגליים. אבל לדפוק... פותחים אותם כבר שבת, יותר גרמה מהדפקות האלה. כן. גם עשו לפתעות? לא, שם זה לא קול של... זה שם זה רעש כאילו של תזוזה, זה לא... כן, לא, זה לא... כן, אבל אתה לא עושה בשביל להשמיע את הקול. פה שאתה דופק, אתה רוצה שישמעו את הקול וידעו שאתה דופק. לכן, מה? כן, אני אומר, שיטת הגאון מווילנה לאסור. אז היה... כן, נכון, ומזה לומדים שלא ייכנס אדם פתאום, כאן לומדים דרך ארץ. אז היה רבו של החפץ חיים, הוא היה מחמיר כשיטת הגאון מווילנה שלא לדפוק בדלת בשבת. אז תמיד הדלת הייתה פתוחה. יום אחד הוא היה צריך, הוא היה לומד חברותה, למד חברותה עד אחד בלילה עם מישהו, ואז הוא ליווה אותו החוצה. כל המשפחה כבר הלכה לישון, הוא מלווה אותו החוצה, גם הוא לא היה עם ג'קט, עם מעיל, זה. והדלת נטרקה, נסגרה. עכשיו לדפוק, הוא לא דופק בשבת. מה לעשות? הבן אדם נשאר ער עד הבוקר. בשביל מה? בשביל לא לדפוק בדלת בשבת. אז לא היה לו גוי שם, אני יודע מה. אז החפץ חיים אמר עליו, אנחנו לא יכולים להיות כמותו. החפץ חיים ששמע את הסיפור הזה אמר, אנחנו לא יכולים להיות כמותו. זאת אומרת, הרב הזה היה רבו, הוא היה הרב של החפץ חיים. האדם הזה עשה פה מעשה שעל איסור דרבנן הוא כל כך ניזהר, הסכים להישאר כל הלילה ער. חכם יהודה מועלם עליו השלום גם סיפור עליו את אותו סיפור, אבל קצת אחרת. הוא יום אחד הגיע בלילה מאוחר הביתה, הוא שכח את המפתחות ואשתו הלכה לישון. אז הוא לא רצה להעיר את אשתו, הוא נשאר ער כל הלילה בשביל לא להעיר את אשתו. את זה אתם כן מבינים? יום רגיל, לא שבת. להבדיל אלף אלפי הבדלות, היה לי איזה שכן לפני איזה כמה שבועות, אני כבר יודע איך קוראים לאשתו, חיה. כל השכונה יודעת שקוראים לאשתו חיה. למה חיה הזאת מתה, הייתה ישנה, לא פתחה את הדלת. והוא דופק בשתיים בלילה, בום, בום, בום. כל גאולה שמעו אותו. חיה, חיה, והיא ישנה, ישנה זה, זה. ושים צעקים לו, לא אכפת לו היה. לא רק את אשתו, כל השכונה הוא עיר. לא, הוא אמר אם הוא לא יושב, כולם לא. כן, כולם לא ישנו כמובן, זהו. חם יהודה מועלם לא הלך לישון בשבילו להעיר את אשתו. אז זה דוגמה שאנחנו נמצא צדדים להתיר,
היום כל הזמן מתקשרים לרבנים בשביל לחפש כל מיני צדדים של היתר, הרב תמצא לי איזה קולה, תמצא לי איזה קומבינה, אבל אתם רואים את ה... אבל לשתות את האור בשתיים בלילה, תראה בעלה לא יושב, לא תדאג, איפה הוא שתיים בלילה? זה לא בעלה בלילה, עכשיו שתיים, איפה הוא? נרגמה, הוא יגיע, תוכל בשתיים בלילה. תרים אליו טלפון, מה הבעיה? מה שכתוב בספר על הרב יהודה מועלם שהוא ישב בחדר המדרגות והמתין עד הבוקר, כנראה הוא ידע שאם אשתו תתעורר תפתח איזה זוהי לי מייצרי לי מייצרי מה שלא תעשה זה זה אבל מה? היו מאמנים את עצמם בסבלנות. כן, וזו הסיבה, וזו הסיבה ששמים בחורי ישיבה, ישיבה גדולה, לא ישיבה קטנה, ישיבה גדולה, מפנימיה. למה? זה סדרת חינוך לקראת החתונה. אתה מגיע לחדר, 1-2 בלילה, ובחורים ישנים בחדר. אתה צריך לחפש את המברשת שיניים, אתה צריך לחפש את הפיג'מה, סוחה דיקטור. אז יש בחורים, לא אכפת לו מכלום, מדליק את האור, זה מריש, כולם, כל החדר צריך זה. כאן אתה בונה את המידות שלך לקראת הבניית בית. אז בדורות הקודמים היו אפילו על איסור דה רבנן, כל מיני חומרות למיניהם. הסטייפלר למשל, סיפרו עליו שהוא פעם אחת הגר הוא דרך על מים, הגר שלו התרטבה. אז הוא חשש משום סחיטה בשבת, הוא לא, הוא שם את הרגל למעלה, כל השבת עד שהגרב התרטבה, התייבשה. אני שואל אתכם, מבחינה הלכתית יש בעיה לדרוך על הגרב בשבת, הרטובה? סיקרי שדלא ניחלה, כלאחר יד, זה מים מלוכלכים, אין פה משום סחיטה, עשרות, מה? אז מה הנקודה בזה? אז מה הנקודה? למה הוא לא דרך על הגרב? מה הסיבה? איך? אתה תוציא, אתה גם סוחט. איך תוציא גרב בלי לסחוט? כנראה כל הגרב נרטב. מבחינה הלכתית, באדם שהתרטבה לו הגרב, אין שום בעיה שימשיך ללכת. אבל מה? כותב לנו הארי הקדוש בשער גלגולים, הוא כותב שבן אדם, יש יחלות שם בשמיים, שבן אדם מגיע לשם, מדקדקים עמו, אפילו שהיה הולך בדרך, ונכנס לו חול הנעל, וטלטל את החול הזה, צריך לעבור עכשיו את הגיהנום לתקן את החול שהוא טלטל. יש בעיה הלכתית לטלטל חול בנעל בשבת? פסיק רי, שדלניך הלב, אין שום בעיה. אבל מה אומר לך הארי הקדוש? מה אומר לך הארי הקדוש? יש היכלות בשמיים שלשם לא תוכל להיכנס. בגלל שהולך לרב וחוצה את הנהר ביום שבת, אז מותר לו או אסור לו? מותר לו. נו, כן. כל הבגדים שלו נרטבים. נכון. אין בעיה, כשאתה הולך ברחוב ויורד גשם, שום בעיה. אבל ההיכל המיוחד הזה לא יתאים להיכנס. אבל זאת אומרת, יש לכן הצדיקים היו מחמירים מאוד מאוד, כל דבר ודבר היו מחמירים. אז חסידות, כן. אז עכשיו, למשל, אתה רוצה להכין תה בשבת. תה בשבת, להכניס טיון לכלי שני, מותר או אסור? מותר או אסור? מותר. רבי דוד פסק שמותר, אנחנו לא חולקים עליו, מותר. לא, כלי שני אמרתי, מותר או אסור? נו. יפה. אני שואל אותך, כלי שני, מותר או אסור? שקית תה. אני שם בכלי שני, מותר או אסור? כלי שני מותר. למה מותר? כי העלים האלה עוברים בישול, כלי שני לא מבשל, אין לך שום בעיה. בא משנה ברורה וכותב, לא, אל תעשה בכלי שני, תעשה כלי שלישי, למה? כי אולי זה משום קלי הבישול, וכן שזה קלי הבישול, אם תעשה בכלי שני, אתה בא על איסור בישול. ויש פה עוד בעיה, הבן איש חי דעתו כמו דעת הרמה, שיש צביעה במשקין. אז עכשיו, הלכתית, אין שום בעיה שתכניס את הטיון לכלי שני. אין שום בעיה. אבל, כשאתה תרצה להיכנס, מה? כאילו שאתה נענה, הנענה הוא לא מבושל. הוא לא מבושל? אז שם... כמו מלאך המה.
אבל אין בעיה, כי כלי שני לא מבשל, רק כלי הבישול זה מבשל. אז המשנה ברורה טוען מה? לא, אתה לא מערה, אתה שם את הטיון על הכוס. אני לא מערה, שמתי, שפכתי פה מים, עכשיו אני שם את הטיון, יש בעיה? אין שום בעיה. למה? כלי שני לא מבשל. באה המשנה ברורה, אומר לך לא, יש בעיה. למה יש בעיה? כי זה כלי הבישול, אז אתה מותר לך, אין שום בעיה. אבל אחרי 120 אני שמעתי על החפץ חיים נוראות, אני רוצה לראות את החפץ חיים, תיכנס להיכלו של החפץ חיים, מה הוא יגיד לך? אדוני החוצה, אתה לא פסקת כמוני, למה שתהיה בהיכלי? לכן הצדיקים היו משתדלים לעשות את כל השיטות, להחמיר את כל השיטות, ויוכלו להיכנס לכל ההיכלות. אז אנחנו לא בדרגות שלהם, לא יכולים גם לחכות אותם, ואולי גם אסור לחכות אותם. אבל מה? אנחנו צריכים לדעת, אנחנו בדור שלנו, כל פעולה קטנה שאנחנו עושים, כל פעולה קטנה עושה רעש גדול בשמיים, ולכן מה שהדורות הקודמים לא זכו, אנחנו אלה שנזכה. יראו עינינו וישמחו לבנו בהגלה ובזמן קרים, נקבל פני משיח צדקנו, אמן ואמן. אמן. אמן. אמן, יש, שמר רבן וברכה, אמן, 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 אמן. Thank you.